הסיבה ללמוד וידאותרפיה היא בדיוק הסיבה שאני אולי אספר, איזה סיפור קטן ככה. הבן הגדול שלי בן 15 ובאחת השבתות כשהוא התעורר ב... כן, כהרגלו כנער מתבגר, איפשהו ב-10 בבוקר פתח את העיניים, אז איפשהו ב-11 וחצי שאלתי אותו, כמה סרטונים ראית עד עכשיו? הוא אמר לי, אבא, תקשיב, אני לא צריך לזכור, הלך להיסטוריה של הצפיות, 36 סרטונים בשעה וחצי. אז למה ללמוד וידאותרפיה? אני חושב שעניתי קצת על זה. אני חושב שזה בסופו של דבר, אין יום שעובר שאנחנו לא רואים סרטון, ואני אומר סרטון ואני ממש צנוע, כי אם נסתכל על הדור הצעיר, על הילדים ועל הנוער, הם חיים בתוך העולם הזה של הווידאו. אז ברגע שאנחנו מביאים אליהם את המרחב הזה, אבל הפעם כמרחב שבו הם יכולים לבטא את עצמם, לבטא את המורכבויות, את הקשיים, ללמוד על עצמם דברים חדשים, הם לוקחים את זה בשתי ידיים.